שמעת? בוא למיטה ארנב. וביום השני כל הקהל איתי, הילד והארנב ישנו בשקט. ישן על המיטה עם החברים שלו וכל הקהל, הילד והדובי והארנב ישנו עם הקופי בשקט כל את רוצה לישון עם החתולים?
לשבת עם החתול, יקחי את הנחש ותחזרי לקודנים. והילד, כל הילדים איתי, והילד, והדובי, והענב, והכופי, ישנו בשקט כל הלילה. וביום השלישי, קמה קופית ואמר, קמה קופית ואמר, בקול רב, שחר. ארנבי, אתה כבר לא פוחד? אני לא פוחד. הוא יכול לחזור לקורנית שלו? כן. יפה. קופיפי, שכחת את הקופיף שלך, את החבר שלך. חבר. הוא חזר לקורנית שלו. וכל הקהל איתי, והילד, והדובי, והענב, ישנו בשקט כל הלילה. וביום הרביעי, קם הארנב ואמר, דובי כבר לא רצו, אז אני רוצה לחזור לכוננית שלי. דובי, אתה מסכים שהוא יחזור לכוננית שלו? כן. אז קח את ארנב ותחזור לכוננית שלך. בזכות. הילד, הילד, דובי, ישנו בשקט. וביום החמישי, אמר הילד, והוא נתן נשיקה, קם קום דובי. דובי, הוא רוצה לתת לך נשיקה, שעזרת לו. נשיקה וחיבוק. נשיקה, תחזיר אותו לקודנית בזהירות, בזהירות, בזהירות. הוא חזר עם הדובי לקודנית. והילד הודה לחברים שלו. תודה. והילד חזר למיטה, תאמר להורים, ומאז ילדים ישן לבדו כל הלילה, אבל הם המשיכו להיות חברים טובים שלו. בואו חברים, קופים חתולי, בואו תעלו על הבמה. מחיאות כפיים.